לפני כן, בכל מקום בארץ רואים אותם, אולי אפילו חלפתם לידם ברחוב ולא שמתם לב. אתרי בנייה, בניינים ושכונות מגורים שטומנים בחובם סיפורים מרתקים. שלום לעורכת הדין גלית רוזובסקי, מומחית במקרקעין. שלום. אז איזה סיפור הבאת לנו היום? היום נדבר על הקזינו בבת גלים בחיפה. קזינו אנחנו אוהבים, במיוחד דפנה אוהבת קזינו. בפנטזיה, אין דבר כזה בישראל, זה כולנו יודעים, נכון? אז גם פה זה לא, אף פעם לא היה קזינו, זה שם, אבל אין מאחורי שום דבר. למה קוראים לזה באמת קזינו? היו הופעות קברט. או גם קברט טוב. נכון? לדמיין שאנחנו ממש וגאס פה. כל הדברים שאני אוהב. האמת שזה היה אזור נופש ובילוי. הוועד המארגן של בת גלים החליט ב-34 לעשות מכרז. מסתבר שאנחנו לא כאלה מודרניים ומעודכנים כמו שאנחנו חושבים. חשבו על כל הדברים האלה הרבה לפנינו, ועשו מכרז והחליטו להקים מתחם בילוי. המתחם הזה היה מורכב משלושה חלקים. החלק הראשון זה באמת המבנה של הקזינו, לא קזינו, לאולם נשפים, אולם ריקודים, מרפסת שצופה לים. החלק השני זה חוף רחצה מוסדר, והחלק השלישי זה בריכה אולימפית. בריכה מפוארת מאוד. אני חייבת להגיד שהרעיון הזה הוא לא רעיון ישראלי או רעיון יהודי. כן, אנחנו בשנת 34. אנחנו רואים את הדברים האלה הרבה במקומות אחרים, כמו למשל בצרפת, סנט מלו, יש בדיוק מתחם דומה. בכל מקרה הם עושים מכרז. מה שקרה אצל אחרים. כמובן, למה שלא נעתיק? ובת גלים מקום מדהים בתור... אחד המקומות היותר יפים. חיפאית. זהו, חיכיתי שתגידי משהו, כן, בדיוק, מחכה וכלום. מחכה לזה. חיכיתי שתרימי לי להנחתה, ואני יכולה... חיכיתי. אז מי שזכה במכרז, בחור בשם פסח בונשטיין, עם שני שותפים שלו, שמהר מאוד יוצאים מהעסקה, והוא מתחיל להקים את המתחם הזה ולהפעיל אותו, שבהתחלה זה היה המקום להיות בו. גם מבחינת הבריטים, שכל האנשי המנדט היו שם הופעות, היה שם, כמו שאמרנו, מתחם בילוי, חלק מהרצפה הייתה שקופה, אפשר היה לראות את המים, היה אפשר את המרפסת ענקית לשבת לראות את הים, לראות את אלה שרוקדים, וקומה למעלה, שזה היה למעשה אולם אירועים, והיו מדרגות כאלה, לקפוץ למים שלא צריך ללכת דרך האבנים והסלעים חזרה לחוף. נשמע, את מספרת את זה כאילו את ממש זוכרת את זה, כאילו הייתה שעמדה במדרגות, נכון? אתם כבר יודעים שהבניינים האלה עושים לי את זה, כמו שאומרים, פנטזית, אני מדמיינת את עצמי שם, ולדעתי זה יכול להיות כל ספר פשע, כן, בשני שקלים זה בדיוק המקום, כי איפה שיש קציני מנדט בריטים, ההגנה, האצ"ל, כולם הלח"י, כולם הסתובבו שם, היו מלצרים, ואתם תדמיינו את זה כבר, כן? עקבו אחריהם, אפשר לדמיין את זה. עכשיו, כמובן שבעלי הבית, זה היה באיזשהו מקום עסק משפחתי, כן? כי פסח העסיק שם כמנכ"ל את הבן שלו, רובן, והם גם, היה קרוב משפחה שהביא להם את הזכוכיות, זאת אומרת, הכל היה כזה מאוד משפחתי, והם היו ידועים בזה שהם נותנים סיכוי לא רק לאומנים מחו"ל, אלא הרבה מאוד אומנים ישראלים התחילו שם את הקריירה שלהם, כן. זה הכל לפני קום המדינה. זה היה כוכב נולד של פעם. כן. זה היה המקום להיות בו, המקום להיראות בו. אבל איך אומרים, בישראל הדברים קורים מהר מאוד. קום המדינה, מיד אחרי קום המדינה, המקום איבד מהזוהר שלו. בשנת 50 המקום הושכר והפך להיות קולנוע חורפי ואולם אירועים. ואתם יודעים, לאט לאט ירד וירד וירד, נסגר, נשאר רק שלט, שגם למעשה גם המקום שאתם רואים היום זה לא המתחם המקורי, זה כבר משהו שנבנה מאוחר יותר. כן, זה נראה... שמשמש בתור מה היום? בתור שום דבר, דיברו על מלון בוטיק, דיברו על מתחם בילויים, כל פעם מדברים, אתם רואים שהמקום הזה כבר שנים עומד כמו שהוא. אני לא מבין, המקום יושב על שפת הים, באחד החופים הכי יפים במדינת ישראל. למה? חוף גולשים מדהים. אני יודעת שעיריית חיפה מאוד מאוד בעד, כחלק מהרצון שלה לקדם תיירות ובילויים בעיר, היא מאוד מעוניינת שהמקום יתקדם. אתם יודעים שבישראל זה לא כל כך דבר פשוט. דבר ראשון זה, אי אפשר לנתק את המקום מהאוכלוסייה שסביבו, שזה לא בדיוק האוכלוסייה שמתאימה כנראה להקים את המלון בוטיק שהם מדברים עליו. אחד. דבר שני, יש לנו את חוק שמירת הסביבה החופית, כל אבל זה כבר קיים. זה קיים. זה לא בדיוק ככה. כדי, איך אומרים, גם דברים שקיימים, כדי להכשיר אותם מחדש ולבנות מחדש, חייבים לקבל שורה של אישורים, שורה של היתרים, והכל עולה כסף. עכשיו, שוב, גם היום זה נמצא בידיים של יזם פרטי שמעוניין לעשות עם זה כל מיני דברים. איך אומרים, אנחנו מאחלים לו בהצלחה, ומחכים, איך אומרים, לקחת את נעלי הריקוד האדומות שלנו ולרקוד.
אז בינתיים אנחנו תקועים עם פיל לבן. כן, עוד אחד. גלית, תודה רבה. שלום לאור.